שבשמיים. אנחנו מאמינים ויהיה לנו על מי לשאול. אוי אלוהינו אבינו שבשמיים. Slowly בתוך הבשם יהיה רוב מוגי נאמרו. Slowly בתוך הבשם יהיה רוב מוגי נאמרו. והקדוש מצילנו מידם. אנחנו רוצים להזמין את מפקד הבסיס אלוף משנה אלכס קורן לשא דברי ברכה, בבקשה. צהריים טובים לכולם. אני חילוני, והיום שמחתי בשמחת כולנו בהכנסת ספר התורה. אני אומר לכם ששמחה כזאת לא ראיתי הרבה זמן. אני חושב שהדרך שבה חגגנו מה שהיה כאן עכשיו היא פשוט מעוררת הערכה וכבוד, וזה באמת מביא את הערכיו של העם היהודי לידי ביטוי חזק בשמחה שחווינו היום. החיבור הזה הוא מנצח, החיבור הזה של האחדות מסביב לרוח, מסביב למה שנראה לנו כאילו פעוט. וברוך השם, אנחנו זוכים, אני אומר מדי פעם, כמשפחה, ללוות את הספרים שנתרמים לעילוי נשמותיהם של היקרים. ספר התורה שהוכנס לכאן, שספר התורה הוא יהווה סניגור לכל הקהל הקדוש הזה, שיעיד כמה שכל עם ישראל שמחים עם התורה.